בסייעתא דשמיא רבותיי, אנחנו ככה נמצאים ככה סמוך ונראה לל"ג בעומר, ככה החיבור עם רב שמעון בר יוחאי, עם הענק שבענקים הזה, עם אותו אחד שלימד אותנו מה זה תורה, ויילה למאן דלעסיק באורייתא, כמה הזוהר מדבר על עסק התורה, על עסק התורה, על עסק התורה. כל חייו של רבי שמעון בר יוחאי זה היה תורה ותורה ותורה ותורה, סמל ללימוד תורה בעמל, סמל ללימוד תורה במסירות נפש, סמל ללימוד תורה בלי לעשות חשבון לאף אדם בעולם, לא למלכות כזו ולא למלכות אחרת. לא מעניין מה אנשים אומרים, לא משנה מה מדברים בעולם. אנא עבדא דקוד שבריחו, אני העבד של הקדוש ברוך הוא. אני לא עושה חשבון לבני האדם, לא מעניין אותי מה יגידו בני האדם, אלא מעניין אותי רק דבר אחד, אשמע מה ידבר האל השם, זה מה שמעניין אותי, מה השם אומר, אכפת לי מה אומרים בני האדם. וזה היה רבי שמעון בר יוחאי, וזה היה רבי שמעון בר יוחאי רבותיי, שמסר נפש, כי לא תשכח מפי זרעו, כי לא תשכח מפי זרעו ספי תופות יוחאי. גמרא אומרת, אמרו שעתידה תורה שתשתכח מישראל, אמר רבי שמעון, חס ושלום שתשתכח תורה, כי לא תשכח מפי זרעו, וזה סופי תיבות יוחאי, שהוא עשה את זה, שלא תשתכח תורה מישראל. הוא עמל ונלחם בכל כוחו להפיץ את אור התורה, להפיץ את אור הזוהר, את החוכמן, את הנסתר שבתורה, והנגלה שבה. תראו בגמרא, רבי שמעון, אין כמעט דף, אין רבי שמעון בר יוחאי. כמה מסר נפש למען התורה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שעיקר עסקו של אדם שנשלח לעולם הזה, זה בשביל לעסוק בתורה. עיקר העיקרים, הדולר הגדול בעולם הבא, להיכנס לעולם הבא, זה לימוד תורה. אין משהו אחר, תדעו לכם רבותיי, אין לזה תחליף. שום מצווה לא יכולה לבוא ולהישקל מול לימוד תורה. ותלמוד תורה כנגד כולם. אין למעלה מזה, אפילו עוסק בהצלת נפשות. חבר שלו עוסק בתורה, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. אין יותר גדול מזה. אין למעלה מהעוסק בתורה. רבותיי, אנשים שעוסקים בתורה, הם מקיימים את העולם. אור החיים הקדוש פרשת שבוע כותב, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. מה זה בחוקותיי תלכו? למה כתב חוקותיי? שתיים. חוקי. חוקותיי שתי תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. חוקותיי, מה זה? כתוב שם שהקדוש ברוך הוא אומר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז מה זה חוקותיי? אומר אור החיים הקדוש, חוקותיי זה גם ביום וגם בלילה, גם ביום, ויגית בו יומם ולילה, בחוקותיי פעמיים. למה? אם לא יהיה תורה בעולם רגע אחד, העולם חוזר לתוהו ובוהו. אין מציאות שהעולם יעמוד, העולם חוזר לתוהו ובוהו. רבותיי, זה לא דרשה בשביל לדרוש ולהגיד איזה יופי. כמו שאתה יודע שאם לא יהיה חמצן בעולם כל בעלי החיים ימותו, כמו שאתה יודע שאם האדם ייכנס מתחת למים הוא ימות כי לא יהיה לו חמצן, תדע לך, אם רגע אחד אין תורה בעולם אין חמצן בבריאה, הכל מת, הכל חוזר לתוהו ובוהו. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אומר הזוהר הקדוש שבשביל זה עשה הקדוש ברוך הוא שהעולם בצד אחד לאל לאור, לאל לחושך, לאל לחושך, לאל לאור. למה? תראו לעצמכם, לכולם היה בכל העולם ברגע אחד חושך, כולם הולכים לישון, עולם היה נחרב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בשעה שאלה ישנים, לאל לאור, שם יעסקו בתורה. אלה ישנים, לאל לאור, אלה יעסקו בתורה. וככה העולם יעמוד. אין מציאות, רבותיי, לעולם הזה בלי תורה. ואני חוזר עוד פעם על הגמרא במסכת שבת. תמיד צריך להתחזק כשאנחנו חוזרים על זה. אומרת הגמרא במסכת שבת, מה ידכתיב יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם? מה זה יום השישי? יום שישי. מה אמרת? יום הראשון, יום השני? אמרת הראשון יום אחד, יום שני, יום שלישי. אז תגיד יום שישי. מה זה השישי? מה אתה חושב שיום השישי זה יום שישי? לא! השישי זה השישי בסיוון. זה יום מתן תורה. מתי ניתנה תורה? בסיוון. אז זה השישי. מה זה יום השישי? מלמד שהתנה הקדוש ברוך הוא, עשה תנאי מעשה בראשית. אמר הקדוש ברוך הוא לכל הגלקסיות, הקדוש ברוך הוא דיבר עם השמש, דיבר עם הירח, דיבר עם הכוכבים, דיבר עם כדור הארץ, דיבר עם החמצן, דיבר עם כולם. אמר להם, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב, אני מתנה איתכם תנאי.
אם ישראל בבב סיוון שאני אומר להם אתם מקבלים את התורה או לא יגידו כן, יגידו נעשה ונשמע, אתם נשארים, ואם לא מחזיר את כולכם לתוהו ובוהו. אומרת הגמרא, יש פסוק בתהילים, משמיים משמעת הדין, ארץ יראה ושקעת. משמעת הדין זה תורה, דין זה תורה, ארץ יראה ושקעת. שואלת הגמרא, מה זה יראה ושקעת? יראה זה יראה, שקעת זה שקט. אם יראה, למה שקעת? מה השתיק אותה? ואם שקעת, למה יראה? כאילו, מה היה ומה נסגר שם? אומרת הגמרא, בתחילה יראה ולבסוף שקעת. למה בתחילה יראה? אמרה הארץ, יש לנו, אנחנו עומדים על תנאי, על תנאי אנחנו עומדים. עמודי שמיים מרופף, לא יודעים מה יהיה. היום ישראל יגידו, נעשה ונשמע או לא יגידו. אז בתחילה יראה, שהשם ישמיע עדין, אימאלה, אתם רוצים לקבל את התורה כל העולם רעה. פחד! אז יראה, שם ישראל נעשה ונשמע, שקעת. אין תורה, אין חוקות שמיים וארץ. לא גלקסיות, לא שמש, לא ירח, לא כוח, אין כלום. הכל חוזר לתוהו ובוהו. מי מחיה ומהווה את העולם? לומדי התורה. מי מחיה ומהווה את העולם? מקיימי המצוות. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי גשמכם בעיתם. ועת השדה ייתן פריו. העולם מתנהג יפה. אתה תתנהג יפה, העולם מתנהג יפה. אתה מחזיק את העולם בלימוד התורה שלך. אנשים לא מבינים, חושבים שלימוד תורה זה בסדר, יאללה, חסידות. זה חובה. חובה שכולה זכות. אתה חייב ללמד את הבן שלך תורה. אנשים לא מבינים, זה חיוב. שחייב לשלוח אותו לתלמוד תורה, ללמד אותו תורה. המדרש אומר, סליחה, אחד מהגאונים, אני לא זוכר אם רב סעדיה גאון, או שזה היה רב אמרם גאון, הוא אומר שבקריאת שמה, תקשיבו טוב, בקריאת שמה, יש בתוך קריאת שמה, מי ואהבת, מי ואהבת עד הסוף, מי שמע ישראל עד הסוף, יש כל עשרת הדיברות. הוא אומר, איפה נאמרת שם הדיברה שלא תרצח, ושיננתם לבניך, שכל מי שאין מלאון מלמד בנו תורה, כאילו רוצח אותו. מה? ושיננתם מלשון שנון, חץ, חרב, הרגת אותו. ילד שלא לומד תורה, מת. חזקיה המלך נעץ חרב בבית המדרש, ואמר, כל מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו. יש לזה הרבה הסברים. אחד ההסברים, אומר, כל מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו. ומה הפירוש? לא יהיה לו טעם לחיים, הוא יערוק את עצמו, יתאבד. יש אצלנו בשכונה, סכן, ילד אחד, נאבד. היה נעדר שבוע שלם. סכן, אתמול מצאו אותו שיתאבד. מה? בין 20. על מה? אין לו חיים. אין לו משמעות. מה יעשה עם החיים שלו? מה יעשה בחייו, סכן? אין לו מה למלות את עצמו. הוא לא מוצא את עצמו בעולם הזה. מה יש לו לעשות פה? רק צרות ובעיות. סכן, הלך שלח יד בנפשו. אתם יודעים כמה כאלה יש? מטורף! אדם שאין לו מה שימלא אותו, אין לו למה לחיות. כשאתה עוסק בתורה, יש לך למה לחיות. כשאתה עוסק במצוות, יש לך בשביל מה לחיות. כשאתה עוסק בתורה, יש לך למה לגדל בן. כי לי טוב בחיים, אז אני מביא על זה גם הבן שלי. אבל אם אין לך משמעות לחיים, למה הבאת בן? שאתה סובל שגם הוא יסבול? מה עברת והנחלת לו? למה גידלת ילדים? למה אתה כל כך חפץ בבן ובת? מה תיתן להם? חיים ריקים, חיים פוחזים, חיים שאין בהם כלום, כל היום בתוך מסכים, כל היום בתוך צרות. מה הוא צריך את זה? תגיד לי. מה הוא צריך את החיים האלה? שמישהו יספר לי. רבותיי, אם אין משמעות בעולם הזה, אין שום עניין לחיות. נוח לו לאדם שלא נברא, נמנו וגמרו. זה הלכה. היה ויכוח בין בית שמאי לבית הלל. האם נוח לו לאדם שנברא או נוח לו שלא נברא? נמנו וגמרו, נוח לו לאדם שלא נברא. עדיף לא לברות. ומי שנברא, לפשפש במעשיו. איך לפשפש במעשיו? אני שואל אתכם שאלה. אתם מכירים מישהו שמפשפש במעשיו חושב מי שלומד תורה? אני מכיר מישהו שמפשפש במעשים של אחרים. זה אני מכיר. אף אחד לא מפשפש במעשיו. כולם יודעים להגיד, ההוא לא בסדר. תראה את הממשלה שלך. ההוא לא בסדר, והוא, ההוא, ההוא, ההוא. כולם נובחים שם. ההוא, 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 ההוא נובח, בואו נובח. אתה לא בסדר. ההוא לא בסדר שם, החמור הזה. החרדים לא בסדר. אני כואב להגיד לכם את מה שאני אומר. אני רוצה לומר לכם שהם שנים, שנים, שנים חיכו למה שקרה שנה שעברה. שנים. הם חיכו שיקרה איזה פלטה במירון כדי לסגור את הדבר הזה. הם חיכו לרגע הזה. רבותיי, מי שראה מה קרה השנה הבין כמה הם חיכו לזה. זה מזכיר לי את התקופות הכי אפלות בהיסטוריה של עם ישראל. להחזיק אנשים 10 שעות לא לתת להם להיכנס. שוטרים אטומי לב
יושבים בכניסה להר, רבותיי, 9,000 איש בהר, אתם יודעים איזה גודל ההר? נשים זקנות עומדות, אומרים לה, אני בשמש, תן לי רק לעמוד פה בפנים, אני יושב על כיסא. לא! שעות, נשים עם ילדים, אנשים בלי מים, למה עניין אותם בכלל? אטומי לב. מלחמה לשם בעמלק. הם נלחמים מלחמת חורמה. רבותיי, הם הוציאו אנשים את המיץ שלא ירצו לבוא לשם יותר. זה כאב להם. מה כל כך הרבה חרדים, אנשים מגיעים למירון, זה מפריע להם. לא, נהרגו פה שנה שעברה. סליחה, שאלה לי. כמה אנשים אתם מכירים שנהרגו בכדורגל מדריסת רגליים? כמה? שאלתי, כמה? אתם יודעים בעולם כמה מתים מזה בשנה? אלפים! ואני שואל, למה לא סוגרים את הכדורגל? כי ישברו להם את הראש. הם אומרים שהחרדים עושים בלגן? אני רוצה לראות שהעיזו לסגור מסגרת כדורגל, אני רוצה לראות גבר אחד כזה. הם יפרקו את השוטרים, הם יפרקו את המדינה, הם יפרקו הכל! בגלל שהחרדים הם עדינים, הם שוברים להם את הפרצוף. זה העניין. זה לא בגלל שאנחנו עושים בלגן. אתם יודעים מה הכי מרגיז אותי? עכשיו הייתי באיזה מקום, ביקשו ממני, אנשים ביקשו ממני, לא, עשו חלק אל הבן שלהם, ביקשו ממני לבוא. באיזה מסעדה. אני שומע בחוץ אנשים מתגודדים ומדברים. תראו איך אנשים ניזונים מתקשורת. הם לא יודעים, בחיים שלהם לא היו במירון. שמעת? היה במירון? היה במירון. אתמול בלילה זה זרם טוב. היום בבוקר הדתיים השתגעו. פרצו, השתוללו. מגיע להם, שיסגרו להם. אני רוצה לראות אותו שהיה שם חכה 5 שעות. אני רוצה לראות אותו את ההתעללות שהם עושים ככה. מה הוא היה עושה האיש הזה? אני רוצה לראות שיעשו איזה אירוע חילוני ויחזיקו אנשים 5-6 שעות בשמש. רבותיי, בשנים קודמות אנשים הגיעו פחות זמן, יותר אני אומר לכם פי 3, פחות זמן, עם כל האוטובוסים שעלו, עם המיליון איש שעלו, הגעת מהר. השנה, רבותיי, לא נותנים לזה להתקיים. ומה הם עשו היום בצהריים? סגרו את האירוע, אין להיכנס יותר להר, אתם לא התנהגתם יפה. ואם אתם נמצאים בגן, תראה איפה אתם חיים. רבותיי, זה נהיה פה ממשלת שמד, לכל דבר. אין דברים כאלה. לא, אני לא מדבר עכשיו על... הם לא מעניינים אותי יותר מדי, אני לא מדבר חלילה להילחם. אין לנו במה להילחם, המלחמה שלנו, רבותיי, זה להתפלל. תדעו לכם, אנחנו מסיים במצב שהקדוש ברוך הוא סוגר לנו את הגרון. תסתכלו, אפילו למירון אתם יכולים להגיע. תראו מה שנעשה. צריכים להגביר תורה. רבותיי, צריכים להגביר תורה. אני אומר, לך תדע, אולי רבי שמעון לא רוצה אותנו. לא בשביל זה העמידו שם את השוטרים האלה. לכו מפה. אם אתם לא יודעים להסתדר ביניכם, בשלום בין אדם לחברו, אם אתם לא יודעים לשבת ללמוד תורה ולהשקיע יותר, אני לא רוצה אתכם פה, אני לא יודע. אני כבר לא יודע מה להגיד לכם. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שהמצב הזה הוא מטורף. וזה לא מדאגה נעשה, שום דאגה אין פה, זה קשקוש אחד גדול. יש שם יותר שוטרים מאשר אנשים במירון. אתם לא מאמינים. עשו שם מערך, כאילו יש שם איזה 50,000 מחבלים הולכים להגיע. מה קרה? מה קרה? מה קרה? הגיעו דוסים, ממש להם RPG, הביאו תפילין. הנה, אתם נפלתם על השכל שלכם. אני הייתי במירון השבוע ביום ראשון, השם זיכה אותי להיות שם. רבותיי, ביום ראשון שהייתי שם, היה שם לפחות איזה 30,000 איש. יותר מאשר היה בל"ג בעומר. אתם יודעים כמה שוטרים? זה פשוט לא אמיתי. זה לא אמיתי. ואני עולה בהר, אני רואה כבר שוטרים מתעמתים עם מישהו. בוא הנה, אני פוצץ אותך. השוטר איך מתלהם? מה אתה שוטר? אתה שוטה, לא שוטר. הם מחפשים להרביץ. שמגיעים לערבים, מחבלים. מחבל, הרג אנשים עם גרזן. הוא יוצא מהשיחים. תן לו בוקס! אסור. אסור. מה עשית? בגוע. מה עשית? בגוע. יש לך סיגריה? אני רוצה לראות חרדי, היה אומר לשוטר, לראות יש לך סיגריה, הוא מקבל לגרוף לתוך הפנים שלו. זה רוצח, הרג משפחות, הרג ילדים, לילדים את האבא שלהם, עשה אותם יתומים, עשה אלמנות, הרג להורים את הבן שלהם, והוא מקבל סיגריה! ופה עובר לך בן אדם, כלום, רק עולה למעלה, השוטר מתלהם, הוא תופק לו בוקס לפנים, משקיב אותו על הרצפה, כולו דומם. למה? כי אתה חרדי. אם היית ערבי, היה לך מזל. אין לך מזל, נולד החרדים, היית נולד ערבי, וקורא לך מוסטפה, יכול להיות שהיית מקבל איזה סטיפה, מוסטפה, אבל עכשיו אתה בבעיה. זה עצוב. אני אומר לכם רבותיי, אנחנו במצב מטורף, זה לא, אי אפשר להכיל את זה. אנשים, אתם מבינים מה זה רוצח? היה צריך לרסק לו ידיים ורגליים עוד בדרך. כלום.
נתנו להם לאכול, לקחו אותם לעשות להם עירוי, כי מסכנים לא אכלו כמה ימים, הם אכלו יונה בבית ספר, ולך תדע אולי יונה הזאת איזה מחלה, צריך לרפא אותם. דאגו לרפא את סינואר הזה עם מח שמו, היה לו טניס בתוך המוח שלו. חבל שלא התפוצץ, חבל שלא נהיה לו כדורסל. יימח שמו, עשו לו ניתוח, הצילו לו את המוח שלו, הצילו לו. תסתכלו מה הם הצילו, את הכלב הזה שעושה פה את כל הצרות. אתם מבינים מה הולך כאן? מתאכזרים על רחמנים, מתרחמים על אכזרים, כפוך! זה מה שקורה שאין תורה. ואין חזון, ייפר עם. תדעו לכם רבותיי, אנחנו בבעיה, ואנחנו צריכים להחזיר את עם ישראל לתורה. זה התיקון, לא לריב עם שוטרים, זה לא הממשלה הזאת, זה כולם אותו דבר. אני אומר לכם, גם אם היה בי בזה, אני רואה אותו דבר. אני לא מאמין באף אחד. אני אומר לכם את האמת, אני כבר לא מאמין בכלום. אני מאמין רק בדבר אחד. אדוני אחד ושמו אחד. אתם יודעים, כשהיינו בדרך בנסיעה ביום העצמאות, אז היה ברדיו כל מיני שידורים של כל מיני מקומות של בר ברב. היה איזה רב אחד, דיבר, אז הוא אמר, הייתה אישה אחת שנפטרה. הפרופסור בא לבקר אותה בבית. בא פרופסור לנחם, אחרי שהיא נפטרה, בא לנחם בבית. כולם התפלאו, אמרו לו, מה? פרופסור, בא לנחם. ואמר, האישה הזאת, אומר שהוא כל החיים שלו היה אתאיסט, לא מאמין בכלום, אבל האישה הזאת לימדה אותי שהשם מלך, השם מלך, השם ממלוך לעולם ועד. כולם מסתכלים, מה? פרופסור, השם מלך, השם... איך היא לימדה אותך בדיוק? אומר, תראו, הגיעה אליי האישה הזאת עם המחלה בר מינן. יש לה את המחלה. בדקתי אותה, אמרתי לה, גברת, לכי תהני, יש לך שבועיים לחיות. סליחה, 4 שבועות לחיות. אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אתם יודעים, היום השיטה של הרפואה זה לגלות לחולה. אתה מגלה לו. גם שטויות כאלה שלא נשמעו מעולם, יש כאלה אנשים שרק מהפחד הוא מת באותו יום. הוא אומר שלך 4 שבועות, הוא מהפחד מת באותו יום. מה אתה אומר לו? אתה מחליט, מה אתה משגע את המוח? אם אדם לא יפחד, יכול להיות יחזיק גם 10 שנים. טוב? הוא אומר, כשהיא אמר לה את זה, התחילה לצחוק. היא אומרת לו, יש לי ביטוח. אני אומרת, מה ביטוח? ביטוח ישלם למשפחה שלך שתמותי. איזה צוחקת. מה לה, אתה לא הבנת, יש לי ביטוח. יש לי ביטוח. אני לא מבין מה את מדברת. אני אומר לך ביטוח, אולי את לא מבינה מה זה ביטוח. אתה חושבת שהם שומרים על החיים שלה? אין מישהו שיש מחלה, מה ביטוח יעשה? יבוא יתפוס לך את המחלה בפנים. אין ביטוח. אמרה לו, יש לי ביטוח, אתה לא מבין? אני לך לא מבין מה אתה אומר, יש לי ביטוח. אמרה לו, איזה ביטוח? אמרה לו, יש לי אמא זקנה, ואני מטפלת בה, ואם אני אלך, אין מי שיטפל בה. אין מצב שהשם לוקח אותה. רבותיי, האישה הזאת חיה בדיוק עד שאמא שלה מתה, 4 שנים. אחרי 4 שנים היא חיה 4 שבועות ונפטרה. הוא אומר, אני לא טעיתי, היה לה 4 שבועות. חיכו לה בשמיים שאמא שלה מתה, ואת 4 שבועות השלימו לה. אומר, רק עכשיו אני מבין מה זה השם מלך. היא לימדה אותי. שמעתם? שומר מצווה, לא ידע דבר רע. שוטרים, רופאים, פרופסורים. מי שיש לו עיניים, רואה. הוא היה גבר, בא להודות. רבותיי, צריכים לדעת, אין לנו שיעור, אין לתורה הזאת. אין לנו כלום. כלום אין בעולם הזה, אין כלום, רבותיי, כלום, הכל ריק, הכל ריק מתוכן. הכל שטויות, הכל הבלים. אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל אבן. יש רק תורה. וזה הדולר שלך לעולם הבא, בן אדם. יש רק תורה. תדע לך, בן אדם. תדע לך, בן אדם, אנשים לא מבינים. אתה, יש לך כסף בכיס. בסדר. הכסף לא יעשה לך. הכסף לא יכול לעשות לך חיים טובים. הוא יכול אולי לעשות לך יותר נוחיות. חיים טובים הוא לא יכול לתת לך. גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. גדולה התורה שנותנת חיים לעושיה. אתם יודעים מה זה עושיה? איי, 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 רבותיי. אדם שלומד תורה ועושה את מה שכתוב. ויש גם פשט מה זה עושיה. אדם עושה תורה. האור החיים הקדוש כותב, שאמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. מה זה לעשות את השבת? מה, אתה יכול לעשות שבת? מה זה לעשות? אומר האור החיים הקדוש, לעשות את השבת, אדם יכול לעשות שבת. איך? כגון שמקבל שבת מבעוד יום. עוד 10 דקות, אז הפכת יום חול ליום, שבת, אז אתה עשית שבת. מה שאמרת במוצא שבת, עוד זמן את השבת עד רבנו אותם, עשית שבת, ניום חול, אז אתה עשית שבת. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, יש גם אנשים שעושים תורה. אתה יודע מה זה לעשות תורה?
לעשות תורה זה לא רק שאתה לומד. אתה עושה תורה, אתה לוקח את הכסף שלך ואתה עוזר לישיבה, לקרבנו, להחזיק אותה. אתה מבין? אתה עושה תורה. אתה לא עושה טובה, עושה תורה. לי לא עושים טובה. רבותיי, אני בטוח, אני לא מדבר מילים סתם. אני, אתם יודעים כמה אמרו לי? אין לכם מושג כמה אנשים מגיעים אליי. כבוד הרב, אנשים שמסתובבים בחוץ לארץ ועושים כסף, מביאים כסף. אומרים לי, הרב, באים לשם אנשים, רבנים, הרב, אני מחילה מכבודך, הם לא יודעים לדבר מילה. מילה, הם באים לבית הכנסת, לא יודעים לדבר, הם אומרים פרשת שבוע, אפילו הם לא זוכרים איזה פרשה. אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, מדברים שטוי, אני אומר לך, ואנשים, וואו, וואו, דורמים להם. אומרים, אתה מגיע לשם, המתים יצאו יתרומו לך. הרב, אתה לא מבין, אתה יש לך פה, מתים יתרמו לך. בוא איתי, עליי, אני מורה לך, תבוא, אתה לא תאמין, אתה חוזר לפה עם בניין. אותה התשובה שלי אחת. אם אתה רוצה לתת לי ריבונו של העולם, יש לך הבדל להביא את זה פה, שם? אם זה צריך להגיע, זה יגיע לפה. אני לא הולך לשם. אני פה. ריבונו של העולם, בבקשה, את כל המועמדים שרוצים לבוא, שיבואו לפה. ואני לא הולך, ואני לא הולך לעשות את זה. לא הולך. אני יכול ללכת לטייל בחול. יש מלא עושים את זה. אני לא. אני רוצה לשבת ללמוד. אני רוצה להיות ליד הבחורים בישיבה. אני רוצה להיות עם המשפחה. אני רוצה לשמור על הילדים שלי ועל התלמידים שלי שהם כמו הבנים שלי. אני לא רוצה ללכת לאף מקום. אני לא רוצה שיפתחו לי עיניים גם בחוץ לארץ. איך תדע? אולי אני רוצה להיות בלגי. מי יודע? מה אני רוצה? אני שוויצרי עכשיו, שוויץ, אני רואה. פה יושב קיביציה. לא רוצה לראות, לא מעניין אותי. אני רוצה לראות תורה. אני רוצה לראות מצוות. השם רוצה לדאוג לי? יש מדרש. המדרש מספר. מעשה בכהן אחד. היה כהן, אמר לי אשתו, אשתי, אני נוסע לחוץ לארץ. מה יש לך לחוץ לארץ? אמר לי, אני צריך לעשות כסף. לעשות כסף. אוהו. אמר לי, אוקיי. אתה רוצה לעשות כסף? מי יטפל פה בכל האנשים שיבואו לשאול שאלות בעניינים של נגעים? זה היה בזמן שהיה עוד נגעים. מי? אמר לה, את יודעת, כל ההלכות תראו, תגיד ששאלו אותך, תעני להם. אשתו של מרן הרב עובדיה, אתה עונה שנות בהלכות, וואו, וואו. הרב עובדיה, כל ההלכות הייתה יודעת. הייתה בקיעה, הייתה רואה דמים, הייתה בקיעה, אין דברים כאלה. אז יבואו אליי. אמר לו, טוב, למה שאתה הולך, אני אשאל אותך שאלה אחת, למה הם ישאלו אותי, שאני יודע מה לענות. שמו איזו אישה. מה זה חכמות נשים בנדה ביתה? אמר לו, תגיד לי, מה יהיה הדין אם יבואו אליי אחד, ואני אראה ששתי שערות יוצאות לו בדיוק מאותו חור. מה הדין? אומר לה, שוטה שבעולם, אין דבר כזה. שתי שערות לא יכולים עוד לנוק מחור אחד. כל שערה יש לה מעיין משלה. אמר לו, אשתו, תגיד לי, אתה הבנת מה אמרת? אמרתי לך הלכה, תני לי לנסוע. אמר לה, אם היית יודע את ההלכה שאמרת, לא היית נוסע. מה קשורה הלכה לנסיעה? לא הבנתי. אמר לה, אם לשערה השם נתן מעיין משלה לנוק ממנו, ואין אחת יונקת משל חברתה, אתה נוסע עד חוץ לארץ להביא, המעיין שלך פה, אתה נוסע לשם, אתה צריך להחליף במוח שלך משהו, איזה צ'יפ, תפק לך השכל. אמר, כמה את צודקת נשאר, נוסעים לחוץ לארץ, מה יש לי לנסוע? אם זה צריך להגיע, זה יגיע עד פה. ואם לא, גם טיסה לא יודע לאן, זה לא יגיע. ואני מאמין בזה באמונה שלמה. רבותיי, אני יודע שבית המקדש נבנה מכסף קטן של אנשים קטנים ובודדים. אני לא דואג לכלום, כלום. אני יודע שהבניין, אנשים אומרים לי, הרב, אתה לא מפחד? מפחד, כן, אני מפחד מהשם. אתה הולך לבנות בניין של 25 מיליון, מאיפה תביא כסף? אמרתי להם, דוד אמר, שאלת שאלה הזאת, שיר להם, מה לא צא עיניי להרים? אני רואה את הבניין, תראה איזה הר, אין יבוא עזרי. עזרי עם השם, עושה שמיים וארץ. אם הוא עשה שמיים וארץ, מה זה בשביל לא לעשות בניין, תגיד לי? זה כמו שתשאל בן אדם שבנה בניין, תגיד, אתה יכול לעשות לי פה איזה ככה כזה הרימה של חול עם היד? לא, אני אראה, אני אשוב את זה, לא יודע, אין לי כוח, זה כביר. אתה משתגע, תגיד, זה אפילו לא בדיחה. רבותיי, אם השם רוצה בשנייה אחת ואחת, הרב כל הבניין שלי. אתם יודעים, אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, בא מישהו, אמר לו, אני נותן לך את כל הבניין. כל הבניין עליי, בתנאי אחד. כל הבניין תקרא לשם שלי. הוא עמד בניסיון.
שם שלי כל הבניין, 30 מיליון, כל הבניין. אמר לו, אדוני, הישיבה הזאת לאור דוד על דוד המלך. תעשה סלטות, לא תקבל. אמר לו, אז אני הולך. אמר לו, הולך, יבוא מישהו אחר. אתם חושבים שלא בא? הגיע ערב פרדו, הביא לו את, איך קראו לו השיר הזה? ספרה, בא, שם לו את כל הבניין. מה אתה, תקח את השם שלי, תעשה לך שינוי שם וזהו. מה אתה בבלת אמרה? אתה רוצה? תתרום. אתה לא רוצה? אל תתרום, אין לך זכות לתרום. יש אנשים, אני רוצה לבטל את הוראת קבע. זה לא שאתה רוצה, אין לך זכות להיות שותף. שתבין את זה. אם יהיה לך זכות, תהיה שותף. אני מבטל לך הוראת קבע של 100-200 שקל. אח שלי, אני רוצה לגלות לך סוד. אני מבטיח לך שבחיים, שתיפטר מן העולם, זה לא מה שיחסר לך. אתה לא תהיה עשיר מה-200 שקל האלה. אבל אני רוצה להגיד לך, כן, שאתה תהיה עני בעולם הבא מה-200 שקל הזה שהורדת. שם שאתה תראה כמה זה היה מצטבר לך בשנים, ומה, אתה בנית בתורה, מה זה לעשות תורה? גדולה תורה שאתם חיים לעושה! אתה תראה את זה, אתה תגיד, חבל כמה טיפש הייתי, שלא ידעתי איפה לשים את הכסף שלי. למי שרתי את זה לבנים שלי? הלכו בשבת לסרט, הלכו לפה, עשו עבירות, אתה תקבל גם עונש על מה שעשית. תשקיע נכון, תהיה חכם. רבותיי, חכם יודע איפה לשים, איפה להשקיע, בדברים שהם עולים, בדברים שהולכים ומשתבחים. אין בעולם, רבותיי, כי טוב שחרה בשחר כסף. וכל חפציך לא ישבו בה. אין למעלה מהתורה. רבותיי, אין למעלה מהתורה. תסתכלו על מרן הרב עובדיה עליו השלום. רבותיי, לראות את הדמות הזאת ולהתגעגע. לראות את הדמות הענקית הזאת ולהתגעגע לימים הטובים האלה של הענק הזה, של המדריך הזה, של האור הזה, של המנורה הגדולה הזאת, של הלפיד, בקצה, בראש המחנה שהולך כמו עמוד אש. אחד שלא חט מפני קור, דופק על השולחן הערך של חול עזאזל. יום אחד הוא עמד ואמר, עמד הרב ואמר, הוא דיבר שם על חבר כנסת מהכנסת ואמר שהוא רשע מרושע, שהוא רשע מרושע, אז בזמנו היה אלי ישי, אז הוא אמר לרב, הרב ידבר בשיעור הבא, שהרב לא התכוון ולא זה, שיעור אחרי זה הרב בא מוצא שבת, אנשים פה חושבים שיגידו לי מה להגיד, אני חוזר עוד פעם, ימח שמו! מה אתה בלבל, אתה יכול להגיד לרב עובדיה מה להגיד? קוראים לי אלי ישי, קוראים לך משיח, הלך הביתה, אתה תגיד לי מה להגיד? אני אומר מה צריך להגיד. רבותיי, תבינו, הרב לא היה עושה חשבון לאף אחד, היה עושה חשבון לבורא יתברך ולתורה, נקודה. להתגעגע לימים האלה. מה בנה את מרן הרב עובדיה? מה בנה את האיש הזה? העסק בתורה, עסק בתורה, עסק בתורה, עסק בתורה, לילה, יום, יום, לילה, שבת, חג, כיפור. אין רגע שלא עסק בו בתורה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה נקרא, איי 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 רבותיי, זה נקרא לעושה, נותנת חיים לעושה. אדם הזה עושה תורה. רבותיי, לעשות תורה צריך להיות סוחר טוב. אני אומר לכם רבותיי, מי שסוחר טוב יודע איפה להשקיע. מי שסוחר טוב יודע איפה להשקיע. ולכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו שיודע, צריך לדעת שלכל אחד מאיתנו יש חיוב של לימוד תורה. חיוב של החזקת תורה. חיוב של לימוד הבנים לתורה. חיוב של מילוי הזמן לתורה. לדעת רבותיי שאין עונש יותר גדול בעולם מעונש של ביטול תורה. שמעתם? כשם ששכר לימוד תורה ככל המצוות, שקול ככל המצוות, כן עונש ביטולה כנגד כל המצוות. שמעתם? ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, ויתר על גילוי יריות, ויתר על שפיכות דמים, על עוון ביטול תורה, לא ויתר. צריכים לדעת, אתה צריך לעסוק בתורה, בן אדם. זה חיוב שכולו זכות, אבל זה חיוב. אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. אתם יודעים מה זה עמלים? עמלים פירושו של דבר שאני צריך לעמול. גם כשקשה לי, צריך ללמוד. גם שלא מסתדר לי, צריך ללמוד. גם שיש לי בלבולים ותקלות, צריך ללמוד. גם כשחולה, צריך ללמוד. גם מת, צריך ללמוד. ומה אומר המדרש? זאת התורה אדם כי ימות באוהל. מה זה זאת התורה אדם כי ימות באוהל? אפילו בשעת מיתה הווה בעולה של תורה. שמעתם? תמת? תמות בתוך דברי תורה. שמעת? איך אחד מת מסכן? מאמצע סרט.
איזה סרט הוא הולך לראות? אתם מתארים לעצמכם איזה סרט הוא הולך? אחד מת באמצע עבירה. אני לא אשכח את זה בחיים שלי, בחיים שלי אני לא אשכח כמה זעזוע קיבלתי, כמה נזדעזעו עבריי. אני אומר לכם, לא נרגעתי, לא נרגעתי מזה. היה בחור אחד מגיע פה כל יום חמישי, מרמלה. הגיע יום אחד, פעם ראשונה, היה בן אדם בלגניסט גדול, ברמלה, היה מגיע לפה כל שבוע. בשבוע אחד הגיע לפה, שמע את השיעור, תעלף. יצא החוץ ואומר לי, כבוד הרב, אני בן אדם טורף. אני בן אדם טורף, רב עם אנשים, מרביץ, כלא, צצות, קירות, תלומבים, שוגע. אומר לי, אני הייתי לומד בישיבות. אני זרקתי את הכל, לא יכול לשמוע רבנים בחיים שלי. אין מצב שאני שומע רב, ואני לא שונא אותו. הוא אומר לי, היום זה דורון אמר לי, תבוא איתי. אמרתי לו, אני לא שומע רבנים. אמר לי, תבוא, זה רב אחר. אמרתי לו, מה זה רב אחר? אתה משוגע? לא יכול. אמר לי, בוא. אומר לי, באתי, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך, פירקת לי את העצמות. אני לא מאמין שאני אומר את זה, אני רוצה לחזור בתשובה. אמרתי לו, אשריך. ברוך השם, תבוא כל שבוע לשיעורים. אל תעשה כלום בדיים, תעשה לשיעורים. הגיע לשיעורים, התחזק, אתם לא מאמינים, קנה תפילין, ניח תפילין, התחיל לשמור שבת. הבן אדם עלה על דרך המלך, הולך עם כיפה, אתם לא מאמינים. ברמלה היו אנשים לא מאמינים שזה יכול להיות. טוב, שנים, אני אומר לכם, שנים היה מגיע, פתאום תקופה הפסיק להגיע. בן אדם הפסיק להניח תפילין, הפסיק לשמור שבת, הפסיק הכל. ואז באותו זמן אמרתי לו ככה, תקשיב לי, תקשיב לי טוב. אני אומר לך, אתה, התיקון שלך זה שבת. אני מזהיר אותך, אתה רוצה לחיות? שמור על השבת. תקשיב לי טוב מה אני אומר לך. אל תוותר על השבת. תהפוך את העולם, לא יודע מה, שבת, אל תוותר. הלך, חזר, הלך, חזר, הלך, חזר. נעלה. התחיל, הפסיק להניח תפילין, הפסיק שבת, הפסיק הכל. צאי שבת אחד. מגיע אליי דורון, אומר לי, הרב, אתה זוכר את ישראל? אמרתי לו, מה זה זוכר? למה אתה מדבר איתי על זוכר? אמר לי, השבת הזאת, השבת הזאת, הוא לקח את אשתו, בית שתי הילדים שלו, ונסע בכביש, איך קוראים למושב הזה שקרוב לפה? אחיעזר? אחיעזר. הוא נסע באחיעזר בעלייה, ירד למטה, עשה תאונה, ארבעתם נהרגו. ארבעתם נהרגו. עכשיו תקטיב שיבו, לא ציפור יותר מזעזע. היה לו שתי ילדים, האישה הזאת, שתי ילדים, האישה הקודמת. שתי הבנים שלו גם היו צריכים לבוא איתו. למה לא באו? באותו שבוע בבית ספר אמרו, מי מוכן לקבל על עצמו קבלה? ספר חילוני. קבלה, לא יודע מי זה נכנס שם, זה, שתיהם קיבלו על עצמם לשמור שבת, שבת הזאת. תקשיבו טוב. אבא אומר להם, בואו איתי. אומר לו, עכשיו השבת הזאת, אנחנו לא באים. אנחנו שומרים שבת. כולם נהרגו, שתי הילדים שקיבלו שבת נשארו בבית חיים. אתם יודעים מה זה יזיע אותי הכי הרבה? לא זה שהוא מת. אתם יודעים מה זה יזיע אותי? איך הוא מת? בן אדם עולה לשמיים אחרי תאונה שהוא נסע בשבת. אתה יודע איך זה נראה? איזה פחד. אתה יודע איך הגיע לשמיים? עם העבירה הכי גדולה בעולם. איזה פחד. לא, אני לא מספר את זה חלילה כדי לקטרג עליו. שמה שאני אומר עכשיו שיחזק אותנו שזה לא נשמתו. רבותיי, הוא ודאי הבין. ואחרי זה אמר, למה לא שמעתי בקול הרב זר? למה לא שמעתי? למה הייתי טיפש? למה נסחפתי כמו דביל? למה לא שמעתי? למה חשבתי שאני חכמולוג? תלמד אח שלי להקשיב. תלמד אח שלי להקשיב. אולי הרב זר נראה חפאים כמו סחבי, חבר שלך. חבר שלך בסדר, אבל תדע לך דבר אחד, שאני אומר לך משהו, זה מפה. אנשים מאבדים את זה. לפעמים חושבים, אתה יותר מדי חבר שלך, אבל אתה לא מבין. אני מדבר אליך, אני אומר לך משהו, זה לטובתך. אל תיקח אותי כחבר שלך. אני אוהב אותך, אני כמו חבר שלך, אני אח שלך, הכל בסדר. אבל תבין שיש גם מקום של רב. אמר לך מילה? אל צחק. דיר בעלק, אל צחק. ורבותיי, אני אומר לכם, זה, עד היום אני נזכר בזה ואני מזדעזע. למה, ישראל, למה? למה ארבע נפשות? למה? שבת קודש. אם בחוקותיי תלכו, אותיי ללכת עם התורה. אם בחוקותיי תלכו בלכתך בדרך, אתה הולך, תהיה לך עם התורה. תדבר דברי תורה, תבין שהתורה היא מקור העולם, מרכז העולם. אל תוותר בן אדם, אל תוותר בכל שטות על השיעור ביום חמישי. פה יש לו חתונה, פה יש חינה, פה יש תחינה, פה הביאו שחוג. די, דחי לרסק, יש שיעור בן אדם, מתהפך העולם, אני לא זז. זה השיעור שלי פה, יושב כביתי, אני רוצה להתחזק. אני אשמע דברי אלוקים חיים, אני אתחזק.
אתה תבוא לשמיים, אתה תראה מה רבי שמעון בר יוחאי אומר. כל מי שבא לשיעור תורה, שהרב שם נותן דברים של מוסר, ושומעים הציבור, כל מי שנמצא שם מוחלים לו על כל עוונותיו. שמעתם? יום כיפור קודם חמישי. למה אתה לא בא? כל העוונות מוחלים. לא צרות, לא איסורים. במקום, לא, אין לי זמן. יש היום האח הגדול, אחות לנו קטנה, אל תשאל מה יש היום. יש גמר, כדורסל, כדור עגל, כדור עף, המוח שלו עף גם. תבלבל את המוח. הלו, דברי אלוקים חיים, תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. אבל אין לך מספיק שכל להבין מה זה מסחר נכון. לך לקחת את זה. למה אתה משאיר את זה שם? אתה לא מבין מה אתה עושה. אתה לא מבין מה אתה מפסיד. אתה לא מבין מה אתה מפסיד. נצח, נצחים אתה מפסיד. יש שיעור, תבוא בזמן, תשמע קצת הלכות בהתחלה, תחזק אחרים להגיע, אם בחוקותיי תלכו, לא אחד, שתיים תלכו, אני לא הולך לבד לשיעור, אני לוקח עוד אחד, אני לוקח עוד אחד, אני מכיר לאנשים דבורי דברך, אתה רוצה להילחם בממשלה? זה המלחמה שלך, עוד אחד ירא שמיים, עוד אחד ירא שמיים, מה יישאר להם? מזה הם מפחדים, למה מפחדים ממרון? למה מפחדים כל הדברים האלה? הם יודעים שהעם מתחזק, רבותיי, הם לא יכולים לראות את זה, זה כמו קוצים בעיניים שלהם. הם ילחמו בכל תוקף, בכל דבר שבקדושה, דעו לכם. הם יודעים שהעם היום אריה, אבל הם לא מבינים דבר אחד. שכמה שהם נלחמים, זה מביא עוד יותר בעלי תשובה. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. הם אומרים, פן ירבה, ורוח הקדוש אומרת, כן ירבה! אתם יכולים להילחם. רבותיי, עכשיו אתם יודעים כמה אנשים מסתכלים מהצד, אומרים, תסתכל לכם, מתנהגים. וואלה, דתיים, אתם מסכנים, תראה מה הם עושים להם. זה פשוט לא להאמין. בן אדם שוטר, מישהו צועק עליו ואומר לו, תן לי להיכנס, אני מתעלף. תן לי להיכנס למירון, מה אומר לו? אח שלי, אל תצעק, חבל, אין לך מים, אתה מתייבש. שמעתם? ממש זה מזכיר את התקופות הכי יפלות בעולם, זה לא אמיתי. במירון חרדים מחלקים לכולם בקבוקי מים. שוקו, עוגות, בשרים על האש. לא תראו דברים, ראיתם פעם בכדורגל, אח שלי בוקח בקבוק מים? בוא לקח אגרוף לפנים, תשלם. מי יחלק לך? מה יחלק עליהם? לילה. מה יחלק לך? יחלק לך בוקסים, יחלק לך. המקומות היחידים, רבותיי, שיש שם גמילות חסד, לכו כל השנה למירון, כל השנה. קפה חינם, תה חינם, נס קפה עם זה, עוגות, למטה הכנסת אורחים, תאכל ארוחת בוקר, תאכל ארוחת צהריים. תראו לי מקום אחד כזה, רבותיי, שבלי תורה. תראו לי אחד. יש? חלומות בלילה. חלומות בלילה. אין מציאות כזאת שקוראים לה חסד בעולם ללא תורה. אל תחלמו על זה גם. וגם אם ראית חסד, תחפש את העוקץ מאחורה. מישהו מנסה עכשיו לתת לך איזה אחד. אין! את המקום היחידי, רבותיי. שמישהו באמת אכפת לו מהשני. גמחים. ראיתם פעם גמח בעולם חילוני? אל תחפשו כי אין. ראיתם פעם את החוברת של הגמחים של בני ברק? גמח טיטולים, גמח מוצצים. מה זה גמח מוצצים? התקעת באמצע הלילה, הילד שלך בוכה, אין לך מוצץ. 12 בלילה, איפה תמצא חנות? איפה? אתה הולך לבניין, אומרים לך זה ברחוב זה וזה, מספר זה וזה, ליד הדלת תלוי לך, רבותיי, מוצצים. אומרים לך, קח מוצץ, אתה תולש מוצץ, שם כסף והולך. אם זה היה בתל אביב, ולוקחים את כל המוצצים והולכים. אנשים כמו טאטה לסמים. תראו בבני ברק, רבותיי, יש לך, מוכרים תפוזים? תראו על הספסלים תפוזים בשקיות, כתוב שכל שקית זה 5 קילו, 5 שקל שים בקופה. ואנשים, זה ממשיך להיות, אם היו גונבים, לא היה לזה המשך, זה כל הזמן. ואנשים שמים כמו, מי יגנוב? אני חרדי, אני מפחד מהשם, מה זה מירות? הוא מסתכל, שמים 5 שקל, אם זה היה בתל אביב והיה במנוף, לוקח את הספסל, עם התפוזים, עם הקופה והולך. איפה יש לי, תגיד, יש לי כאלה בעולם. מדברים על החרדים, לך תעשה סיבוב בעולם, תגיד לי מה נעשה. תראו שיקחו לך. גמח כלי עבודה. אתה יכול להשיג מברגה ומקדחה, קונגו, קונג פו, קראת, מה שאתה רוצה, מדמיין בראש שלך, יש שם. פטיש אוויר, פטיש זה, פטיש כזה, רק מדמיין. גמח, מכשירים רפואיים. כל מכשיר רפואי שאתה מדמיין בשכל שלך, שבבית חולים לוקחים עליו אלפים להזכיר אותו, חינם אין כסף. רבותיי, מה שתדמיינו, תגידו לי, הלוואות של כסף? בלי סוף. רבותיי, בבני ברק ביום מתגלגלים מאות מיליונים, שתבינו, מאות מיליונים. אתה רואה בן אדם עם זקן, כולו מקומה, אתה לא יודע כמה כסף יש מאחוריו. הוא נותן לזה, הלוואה לזה, הלוואה לזה. אתם לא מבינים. יש אחד בבני ברק, לא אזכיר את השם שלו, לא משנה.
רבותיי, אנשים מפקידים אצלו מיליונים. הוא מלווה לאנשים כספים. אין, מה, הוא לוקח ריבית? אסור. אסור לקחת ריבית. פעם אמרתי זה למישהו, מה אני אומר שאסור? אז מה, סתם דרך הכסף? מה זה סתם? זה מצווה מדאורייתא. מצווה, מי משלם על זה? נאמן הוא בעל מלאכתך, שייתן לך שכר פעולתך. אנשים, הם לא מבינים את זה. איך זה יכול להיות? אתה רציני? עזוב אותך, בטח הם גנבים. הם לא יכולים להבין משהו אחר. תבין, בן אדם, יש משהו אחר מכסף. יש דברים יותר גדולים מכסף. יש דברים ששווים הרבה יותר מכסף. זה מצוות, זה עולם הבא, זה קשר עם הבורא, זה קיום התורה. וכולנו חייבים בקיום התורה והמצוות. וכל אחד חייב בלימוד תורה. והמצוות והשכר של לימוד תורה הוא גדול, אין אפשר לתאר אותו. ובשבת, הבן שחי כותב פי אלף. שב תלמד. אנשים יושנים. תפילה בבוקר מפסיד בגלל השינה. בלילה מסתובב, מפסיד. אתה תבוא לעולם הבא, אתה תבכה. רבותיי, אדם יבוא לעולם הבא, אדם יבכה, יקרא את הבשר שלו. אך בשרו עליו יכאב ונפשו עליו תאבל, הוא יתאבל על עצמו. למה הייתי טיפש? למה לא ידעתי להשקיע? למה הייתי עצלן? רבותיי, זה דברים שחבל. כל אחד צריך לדעת אם יחוקותיי תלכו, תתקדם. אין לעצור במקום. ללכת. אנשים נתקעים, פתאום יש לו איזה קטע של נפילה. הולך אחורה 10 צעדים. למה מנפילה אתה הולך אחורה, בן אדם? נפל, תקום, הלאה. 7, יפול צדיק וקם, זה לא 7, זה 700 ו-7,000. אבל אתם יודעים מה הסוד שלו? וקם. זה הבדל בין רשע לצדיק. רשע יפול באחד. נפל? נפלתי. אבל קום. לך, התשוגע. קום, לך. נפלת. ראיתם פעם אחד נפל בדרך? נפלתי. לך הביתה. טוב, לך, לך לחזזל, תומתה, מה אתה, לך הביתה, משוגע, מה אתה, פעלתי, קום, מה תשאר פה, לך הביתה. אחרי זה תראות אותו טוב, קם, הלך עוד צעדים עוד פעם, נפלתי, טוב, קום, אבל נפלתי עוד פעם. אז מה תשאר פה, תומתם, קום, תיפול 70 פעם, תגיע הביתה בסוף, משוגע. מה הקטע הזה של העצירה, נפלת, אוקיי, תמשיך הלאה. בסוף וקם, אתה תעמוד בסוף. והרמב״ם כותב בהלכות תלמוד תורה, זה גמרא, הגמרא במסכת יומא, אומרת הגמרא, תדע לך, יש בשמיים אצל הקדוש ברוך הוא 4 אנשים שהם אמונים, זה יוסף הצדיק, זה הלל הזקן, זה רבי אלעזר בן חרסום. רבותיי, הם הולכים לחייב את האנשים. אם יבוא אדם ויאמר, יאמרו לו, למה לא עסקת בתורה? יגיד, אני הייתי. אמרו לו, כלום, היית עני יותר מהלל הזקן? אמרו עליו, על הלל הזקן, שהיה חוטב עצים, והיה מסתכר בתרפעיק אחד. אני אומר, זה תרפעיק? תגידו, היום כמו 100 שקל ליום. בסדר? 100 שקל יומית זה בדיחה. 100 שקל יומית, חטיבת עצים, זה עבודה קשה מאוד. היה משלם חצי מהסכום המשכורת יומית, תקשיבו, חצי משכורת יומית לשומר בית המדרש. בזמנם אתה רוצה להיכנס לשיעור? אין דבר כזה שיעור של הרב זר, כנס חינם. עומד שומר, אתה משלם כסף, 50 שקל נכנס, לא תשאר חוצה. תהיה הלל, תהיה משה, תהיה דיו, לא יודע איך קוראים לך, הוא לא מכיר. עומד רוסי בפתח, משלמת, יש כסף נכנסת, לא בחוצה. דבר עם הקיר, אין עם מי לדבר, זה בלוק. דבר, התמגעו, כבר אני לך אותו דבר. מכירים את הרוסים האלה? אתה רואה קיר. כסף נותנת? אין כסף? בחוץ. אין לך מי לדבר. אח שלי, אתה יכול למות? אין לי מי לדבר. תשמע, אדוני, אין תשמע, הוא לא שומע. אתה לא מבין, זה לא שומע, זה בלוק. דבר עם בלוק, אותו דבר. איתונג. אין לי מדבר. רבותיי, הלל הזקן כל יום חצי משכורת יומית. זאת אומרת, בחישוב מהיר, חצי משכורת חודשית הייתה הולכת ללמוד תורה. היה בנשמת שמעיה ואבטליון גדולי הדור. יום אחד הוא בא, אין לו כסף. מה אתם חושבים מה שומר אמר לו? בחוצה. אין. מה עושה הלל? טוב. אין, אני הולך הביתה. מה? אני אפסיד שיעור תורה של שמעיה ואבטליון גדולי הדור? אין מצב. עלה לגג, היה ערובה שמכניסה אור, שם את הראש שלו, ושומע את כל השיעור מהגג. מה איך הוא שכב על הגג? מה אתם אומרים? בטח היה אוויר טוב. היה יורד שלג.
אתם יודעים מה זה לשכב על גג שיורד שלג? והוא מרוכז, הוא מקשיב לכל השיעור. ופתאום ירד עליו שלג ברום 400, 2 מטר שלג עליו. אתם יודעים מה זה? והוא כפר כמעט למוות. שמעיה אומר לעבדנו עליו, תליון אחי, מפני מה היום? נהיה חושך פה. מה זה, הוא נכנס, מה נהיה פה? היה ערב שבת. עלו, והסתכלו, ראו דמות אדם. ראו שזה הלל. פינו את השלג, והדליקו מדורה, וחיימו אותו ואמרו, ראוי הוא זה לחלל עליו את השבת. אתם שמעתם איך מוסרים נפש על תורה, הלל הזקן, לא תגיד שזה היה איזה חס ושלום מהארץ, הוא גדול בתורה, אין אפשר לתפוס מזה, היה הלל. אתם יודעים מה זה היה תלמידים של הלל הזקן? 80 תלמידים. 40 מהם ראויים שיהיה להם להעמיד חמה כמשה ויהושע. קטן גדול, קטן שבהם רבי יוחנן בן זכאי. תלמידים שלו, הקטן שבהם יוחנן בן זכאי. מי זה יוחנן בן זכאי? מה זה הקטן? אמרו עליו על רבי יוחנן בן זכאי. שמימיו לא הלך בלי תורה או בלי תפילין, מימיו לא קידמו אדם לבית המדרש, תמיד נכנס ראשון ויצא אחרון, לא הלך 400 בלי תורה או בלי תפילין. היה יודע שיחת קלים, שיחת שדים, שיחת מלאכי השרת, הוויות הוויה ברבה, דבר גדול ודבר קטן, כאילו מעשה מרכבה, הכל יודע, יעני, הדברים הכי גדולים בקבלה, זה התלמיד הקטן של הלל הזקן. מי זה היה הגדול? גדול שבתלמידיו יונתן בן עוזיאל, שכל שמן שיושב לומד תורה, כל עוף שפורח מעליו מיד נשרף. אם זה היה התלמידי, מי זה היה הרב? והוא הרב, חסר לו שיעור ששמעיה ואבטליון. לא, אם לא ישמע את זה, אני לא יודע מה יהיה. מרן הרב עובדיה פעם אמר לבן שלו, הבן שלו, הרב אברהם יוסף מחולון, סיפר ברדיו, אומר, אבא שלי, אמרתי לו, אבא, יש בר מצווה של הבן שלי, אבא צריך להגיע. אמר לי, יש לך בר מצווה לבן שלך, מזל טוב, מה אתה רוצה ממני? מה זאת אומרת, מה אתה רוצה? אבא צריך לבוא, זה הנכד. נכד, מזל טוב, שיהיה חיים טובים, שיגדל בתורה יראת שמיים, מה אתה רוצה ממני? אני אבוא מירושלים עד שמה, אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ, תגיד לי? מה? ימות עם הארץ? רבותיי, אין מקום בתורה, תשים את האצבע, ולא אגיד לך מה זה. יום אחד הרב שלמה זלמן אומר, שואל את הרב, אומר לו, כבוד הרב, יש איזה רשי, שאני לא זוכר איפה הוא, אולי הרב יעזור לי. אומר לו, כן, איזה רשי? אמר לו, אומר לו, זה לא רשי, זה קורבן עידה אל הירושלמי, דף זה וזה. יא. באותו שנייה. يعني مشو صريخ عشان مشو لادات الرب ده وزي سما ما ده ما في توم ده لو سما ما في بيت الرب يوشوا كوهن عمر سالتي ترى وادي الاسئله قلت له الرب ده انا لو زخره وزي جمره ده مكتوب الرب ده يوحب ترى يوشوا كوهن ويديت كل التورا كلها مشو بله אז الرب ده قال له انت لو كفا يوشوا نتفرع عليك ده لو جمره ده راشي بصفنيه د لو ما امين انت بتروح شو زي بجمره אין לאן לברוח, והוא אומר, הוא ימות עם הארץ. מה אנחנו נגיד? כל יום חתונה, ברית, זה, חווה, זה, כל יום הולך לפה, הולך. בתורה מתי, אנשי ארבע, כל החיים שלך. שב תלמד, שב תלמד. כי טוב שחרה משחר כסף. אמרו, מי זה אלעזר בן חרסום? זה היה עשיר גדול. אם יגיד אדם בשמיים, אני הייתי עשיר, יגידו לו כלום, היית עשיר יותר מרבי אלעזר בן חמסון, אמרו עליו על רבי אלעזר בן חמסון שאבא שלו ישיר לו, 1,000 עיירות בים, כנגדם 1,000 אוניות, 1,000 עיירות ביבשה, כנגדם 1,000 אוניות בים. אתם תראים לעצמכם כמה כסף יש לו. ובכל זאת בחיים לא הלך לראות את הפועלים, לא הלך לראות את היבשה, את הים, כלום. היה לומד תורה, והיה לוקח סק עם חיטים, והולך כמו עלי ללמוד תורה. יום אחד, העבדים שלו הרביצו לו מכות. זה רבי אלעזר בן חרסון. ויוסף הצדיק, מה יבוא אדם לשמה, יגיד, אני בנו שם, לחדתי ללמוד תורה, הייתי בחור יפה. צריך לשים ג'ל, לקח לי זמן להתגלח, לעשות ג'ל, להעמיד את הקוצים, על כל קוץ וקוץ דרשתי תילי תילים של ההלכות כמו רבי עקיבא. מה אני אעשה, רבנו של העולם, זה בעיה. אני בבעיה. לא היה לי זמן לתורה, כל היום צריך להעמיד את הקוצים, בעיה. יגידו לו, תגיד לי, כלום היית יפה יותר מיוסף הצדיק שנתנסה באדונתו שקראו לה זילחה אשת פוטיפר, שבגדים שלבשה לו שחרית לא לבשה לו מנחה, מנחה ערבית, יש כאלה שגם ימים עשה גם מושב, ובא וכל רגע החליפה והייתה יפה ביותר ושגעת אותו ולא זז, אותך ישפוט יוסף. אומר הרמב״ם, בכל חייבים בתלמוד תורה, כך אתם הרמב״ם בכל תלמוד תורה, בן עשיר, בן עני, בן בעל איסורים, בן שלא בעל איסורים, בן בעל אישה ובנים, בן שלא יושא ובנים, בן זקן, בן צעיר, כולם חייבים.
גם מת חייב ללמוד תורה. אין מה לעשות, ללמוד. אז אדם מחפש תירוצים איך להיות פטור מלמוד תורה. לא תחפש תירוצים. תחפש תירוצים איך כן ללמוד תורה. תחפש את כל הפטנטים איך כן לשבת ולהגיע לשיעור תורה, גם להתהפך העולם וגם בשביל 5 דקות אחרונות. והגמרא אומרת לעולם, מה למנע אדם עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת? מה זה שעה אחת? רגע. למה? הרבה פעמים, בן אדם מגיע, הגמרא אומרת, מי אמר את זה? תנאים, המוראים אמרו את זה. פתאום כשהוא בא, הוא שמע איזה משהו שהוא היה צריך, אמר, תראה מה זה, זה מזל שהגעתי, אפילו ב5 דקות האחרונות, זה משהו שאני צריך לדעת אותו, לא הייתי יודע אותו בחיים שלי. לפעמים אדם מפחד לבוא לשיעור, אומר מאוחר, תראה מה שעה, והרב כבר מסיים. אולי תשמע 3 דקות האחרונות, וה3 דקות האחרונות האלה בדיוק מדברים אליך, ויתנו לך את הזאת שיעיר אותך בחיים. כל אחד הרי שאת ההתעוררות שלו. אולי 3 דקות האלה, רבותי, שלך, יש קונה עולמו בדקה אחת. דקה שבאת. יש לך מושג? בר ברב דחד יומה. אתם יודעים מה זה? היום אנשים בר ברב דחד יומה, כן, זה יום העצמאות. לא, אח שלי. בר ברב דחד יומה זה מושג שלקחו משמה. מי זה הבר ברב דחד יומה? הוא היה הולך 6 חודשים ללמוד תורה יום אחד וחוזר 6 חודשים. שמעתם מה זה? אתם שמעתם פעם בן אדם שעושה נסיעה 6 חודשים? לומד יום אחד, חוזר 6 חודשים. מה? יש דבר כזה? אנשים אומרים לך, היום אני נוסע לסין, טיסה של אני יודע מה, 14, 20 שעות, לא יודע כמה, אומר, תשמע, זה מטורף. רק אתה שומע את זה, אתה נבהל. 6 חודשים לנסוע? למה בא, שומע איזה רב? יופי, חוזר הביתה. תעשו חשבון. אם 12 חודש הוא נסע בשביל ללמוד יום אחד, תעשו חשבון, רבותיי, כמה זמן הוא נסע בשביל לשמוע שעה? כמה זמן הוא נסע בשביל לשמוע שעה? אנשים אומרים, תשמע, זה רחוק. כמה זמן הוא נסע בשביל לשמוע שעה אחת? אני שואל. 12 חודש הוא נסע בשביל לשמוע יום אחד. כמה זמן הוא נסע בשביל לשמוע שעה? אם תחלק את זה ל-24, אוקיי? הוא למד 24 שעות, ודאי שהוא ניצל את זה מנסע 12 חודש, כי זה הלוך וחזור. אם תחלק את כל הזמן שהוא נסע, את ה-12 חודש תחלק ל-24, כמה תקבל? יוצא שהוא נסע שבועיים בשביל לשמוע שעה. שבועיים כדי לשמוע שעה. זאת אומרת, שחצי שעה הוא נסע שבוע. יש פה מישהו שמוכן לנסוע שבוע לבוא שיעור? ובשביל לשמוע 15 שעות הוא נסע 3 ימים. יוצא שבשבוע לשמוע 5 דקות הוא נסע יום. מי היה מוכן פה לבוא? מה אני אבוא מהבית? נסע 10 דקות, יש כאלה גרים פה. מה נסע עכשיו? מי פה? איפה הוא גר? פה ליד פרוק? אני אסע עד שם בשביל 10 דקות, אני כבר אשור, הפסדתי. אלו! יום שלם הוא היה נוסע, אתה נורמלי! אנחנו לא יודעים להעריך. אנחנו לא מבינים מה זה ערך של תורה. כשאדם ילמד ויבין, רבותיי, בשמיים, כשאדם יגיע ויראה באמת מה זה ערך של תורה, מה זה ערך של לומדי תורה. הוא ירקוד שם על מה שהוא קיים, הוא יבקיע על מה שהוא לא עשה. חייבים, רבותיי, להתחזק. ולקחת את הדברים האלה לתשומת הלב, ולדעת אין לנו בעולם הבא אלינו שיעור אל התורה הזאת. מה שילווה אותך זה דבר אחד. והלך לפניך צדקך כבוד אדוני יאספך. רק התורה תלווה אותך. הזוהר הקדוש, בזה אני מסיים. רבי שמעון התחלנו, רבי שמעון ברוך הוא אומר בזוהר הקדוש. אומר רבי שמעון ברוך הוא בזוהר הקדוש, תקשיבו טוב. כשאדם נפטר לבית עולמו, יש מאות שבילים שמובילים, בדרך לכלבים, אני יודע מה זה הכלבים האלה, זה לא כלבים שאתם מדמיינים, זה מלאכי, זה רוחות רעות, זה מלאכי חבלה שמפרקים את האדם. הוא אומר, כל דרך שאתה הולך, פרקים אותך. יש רק דרך אחת שמובילה עד לבורא יתברך, והיא דרך חלקה. איך ידע אדם בעולם הבא בזה דרך ללכת? לא יודע. מה אני עושה? אתה מת ואתה לא יודע, כל כך הרבה שכל שחור. אומר הזוהר הקדוש, שמעון ברוך הוא, מי שלמד תורה, התורה תהיה כמו פנס פרוג'קטור ותאיר לו את השביל עד לבורא יתברך. ולא יצטרך לעבור שם שלא יפרקו אותו. כי נר מצווה ותורה אור. ועל כל דרכיך נוגה אור. קחה אותו עד למקום. והלך לפניך צדקך. תחשבו על זה. אחרים יקרים, תחשבו על זה. מוות מגיע בטוח בסוף. מה שאחרי זה גם מגיע בטוח. לא לדמיין, זה המציאות. אדם מת, הולך לעולם הבא, אין מוות. תשכחו מזה רבותיי, אין מוות. אין מוות, אין דבר כזה. אותה חוקרת שקוראים לה קובלר רוס בארצות הברית, שהיא חקרה מקרים של מתים קליניים באלפים, 3,000 היא חקרה, והיא אומרת שבסך הכל בעולם חקרו 3 מיליון. היא אומרת ש...
היו מלא מקרים של אנשים שהיו עיוורים, רבותיי, עיוורים, עיוורים, מתו מוות כלילי, עיוור לא רואה, אבל רק כשאדם חי הוא יכול להיות עיוור או נכה. לשמה אין דבר כזה. הוא אומר, היא אומרת שהם אמרו, אחרי שהוא יצא מהגוף ומת, שעתיים, שלוש, הוא מספר להם אחר כך שהוא ראה את הרופא, איזה צבע היה המשקפיים של הרופא, איזה בגדים היה לרופא. בוא יודע, אתה עיוור, איך אתה יודע? אמר להם, גברת, העיוור זה רק פה, שם רואים הכל. הכל רואים. רבותיי, שתבינו, אנשים עומדים פעורי פה, וככה. לדעת, לדעת, אין פה סיפורים ובדיות, זה הכל אמת לאמיתה, אמת תורתנו הקדושה. אני לא צריך לא את קובלרוס ולא את אף אחד מהם. אנחנו הביתה כולם, יש לנו תורת אמת ואנחנו מאמינים בה באמונה שלמה ויודעים שכל מה שכתוב בתורה זה אמת. כל קוץ וקוץ שכתוב בתורה, אנחנו מאמינים בכל. אנחנו צריכים להתחזק בלימוד תורה, בקיום המצוות. ממילא רבותיי, ודאי נעסוק בזה, שתבח שמו לעד. אנחנו נזכה לדברים טובים, לישועות גדולות. זכותו של רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי אלעזר בנו של רבי שמעון, כל הצדיקים יגן בעדנו, בעד כל ישראל. זכר אותנו הקדוש ברוך הוא לישועה גדולה, חיים טובים, זכות התורה תגן בעדנו ובעד כל ישראל. תורתו הקדושה של רבי שמעון בר יוחאי שגילה אותה, יגן עלינו ועל כל ישראל. דרך אגב, אני מציע לכל אחד, רבותיי, בדיוק עכשיו אחרי הילולה של רבי שמעון, רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר, בספרא דא יבכון מן גלותא, בספר הזה יצאו מהגלות. כל אחד ייקח על עצמו, תקרא כל לילה דף זוהר, שתי דפים זוהר, כך. רבותיי, זה לוקח דקות, זה מצחצח את הנשמה, זה מתאר אותך, שיש לזה ערך של לימוד תורה גדול ועצום שאין למעלה ממנו, גם אם אתה לא מבין כלום, זה הלימוד היחידי בעולם. מרן הרב עובדיה כותב, יש אנשים באים להזכרה, קוראים משניות. משניות לא קוראים, משניות לומדים. מי שקורא משנה ולא מבין, אומר הרב עובדיה, לא, אין זה שום ערך של לימוד תורה, אין זה כלום, סתם. לא יודע שזה כאלה שימצאו המצאה, תקראו את השס. מה זה השטויות האלה? קראתי את כל השס. נו יופי, אשריך. ביטול תורה גמור, אין בזה כלום. היה עדיף שילמד משנה אחת ושיקרא את כל השס. לא שווה גרוש. שטויות והבלים. קשקוש שאין דוגמתו בעולם. יש ללמוד, זה הכל. אז, ולימוד יחידי בעולם שאדם ילמד אותו ולא מבין, ויש לו ערך של לימוד תורה, זה הזוהר הקדוש. כך כל הפוסקים כותבים. אתה לומד, אתה לא מבין. שכאלה מבולבלים. מה נקרא זוהר? אני אשתגע. אח שלי, אם אתה לא משתגע מה שאתה רואה היום ברחוב, תאמין לי, לא אין לך סיכוי להיות משוגע. לא ישתגע, מכוח כי זה ישתגע. זה לא משגע ולא כלום. אולי אם אתה משוגע זה יעשה אותך נורמלי, זה יכול להיות. שב תלמד. שב תלמד זוהר, קרא זוהר יום, כל יום דף. אמן לי, דף, אתה לא תאמין שיכול יותר יותר. אבל לעשות את זה עקבי זה זכות גדולה ועצומה. ויהיה זה לזכותו של רבנו שמעון ברוך הוא שהוא יתפלל עלינו על כל כלל ישראל מלמעלה. נזכה לגאולה שלמה. ממהרה בימינו, אמן ואמן, ואני חוזר עוד הפעם לטובת אלה שנמצאים פה ואלה שלא. רבותיי, אנחנו נמצאים בסייעתא דשמיא בזמן נפלא, זמן גדול, ימים נפלאים שלפני מתן תורה. אשרי מי שיקים את דברי התורה הזאת. איי, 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 אשרי מי שיקים, והארור מי שלא יקים שם כתוב, בר מינה, אנחנו לא מדברים על ארורים. אבל תדעו לכם, שם כתוב, אשר יקים את התורה, אומר המדרש, מה זה יקים? מה, יש תורה נופלת? אומר המדרש יקים, עוזר לתורה שלא תיפול, שלא תשתכח מישראל, עוזר ללומדי התורה, תורם. תמותי, אני פונה לכל אחד מהיושבים פה, שידע, אני צריך ואני חייב שיהיה לי הוראת קבע בקרבנו. בעולם הבא, אתה תראה מה עשית. בעולם הבא, אתה תראה כמה זכויות היה לך. אתה תגיד, חבל שלא תרמתי יותר, זה הכסף היחידי שנשאר לי. שום דבר לא נשאר. אח שלי, אנחנו עכשיו נמצאים בזמן גדול של מעבר. עוד מעט אנחנו עוברים כבר זהו, בעזרת השם, למקום החליפי, ובעזרת השם כבר מפרקים ומתחילים לבנות את הבניין. כל אחד יבוא ויגיד, יש לי חלק בבניין הזה. אתה רואה את הבניין של קרבנו, כל הקומות האלה, זה מגדל אור. אני אומר לכם רבותיי, מה שאתם רואים היום בירושלים, ישיבת אור החיים, אתם תראו, בפתח תקווה, המגדל אור הגדול, אני לא מתיימר, ואני אומר לכם את זה בדוק, המגדל אור הגדול שישאב אליו את כל עמך בית ישראל, זה יהיה המקום הזה. אין לי ספק בזה בשום, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, זה הולך לקלוט את עם ישראל. זה הולך להיות המגדל אור בפתח תקווה, בכל הסביבה. בעזרת השם יתברך, אתם תראו, כל אחד שיתרום אחר כך יגיד איזה מזל וזכות הייתה לי, שזה, שלא תגבור פתאום, תגיד הרב אני רוצה לתרום, אני אגיד לך אדוני, לתרום, לתרום, אתה יכול לתרום, אבל הבניין כבר, זהו, כולם תרמו, ואח שלי אם אתה רוצה, יכול לשלם חשמל, מים, אני רוצה חלק בבניין, באת מאוחר. אל תהיה פרייר, תהיה חכם, תשקיע במקום נכון, ונתתי להם בביתי ובחומותיי,
יד ושם טוב מבנים או מבנות, יותר טוב מבן ובת. בן ילמד תורה, בן ספק ילמד, ספק לא ילמד, אבל שזה בביתי ובחומותיי, זה מקום של תורה, שם תמיד יהיה תורה בטוח, וזה יישאר לך נצח כל הזמן, כל שנה, כל שנה, מעלים אותך מדרגה אחרי מדרגה בזכות מה? הצדקה הזאת שעשית, רק הוראת קבע הזאת, שלא הרגשת אותה, פה לא הרגשת, שם אתה תרגיש את זה היטב. רוב העולם יעזור, אני רוצה לומר לכל אלה גם באינטרנט ששומעים אותנו, רואים אותנו שידור ישיר, עכשיו, תדברו גם עם החברים שלכם, תדברו גם עם עצמכם, תדברו עם האחים והאחיות, תגידו להם, חברים, אנחנו צריכים לעזור לפרויקט הענק הזה. יש פה את הרב רפאל זר שמוסר נפש, הוא הולך בקטט רגליים יום ולילה למען כלל ישראל. הוא עושה את זה. למען עם ישראל, לא שום דבר אחר. אנחנו רוצים לעזור לו. אנחנו רוצים לעזור לו, כולנו נעזור. וככה כל אחד יגיד לשני. והוא לא נוסע לחוץ לארץ לסוף כסף. והוא מאמין בכם, עם ישראל שפה. אני לא מאמין בשם בחוץ לארץ, אני מאמין בארץ ישראל. אני בטוח שכסף של ארץ ישראל יש לו הרבה יותר ברכה מאשר כסף של חוץ לארץ. כל אחד יהיה לו זכות גדולה להיות שותף, אשרה ואשרה חלקו.